אנחנו רוצים להראות לכם עד כמה אפשר להשתמש בכלי התמה הזה שנקרא הפייסבוק. לטובת דברים טובים. ולא, אני לא מדבר על הדפים ועל הדפים המיוחדים של טוקר FM או של הרב פנגר וערוץ ההידברות והדברים באמת החשובים. אני מדבר על הקבוצה שממוקמת כיום ב-20 הקבוצות הגדולות ביותר בפייסבוק. ואיך קוראים לקבוצה הזאת, חברים? השם הוא המלך. שלום שמואל שפירא. ערב טוב. מה שלומך? ברוך השם, שמחים בחלקנו. כל הכבוד, תשמע, אתה הקמת את הקבוצה הזאת. כן, אני קודם כל באמת מודה לבורא עולם על הזכות הזאת. אם תרצה נספר קצת שאנחנו בעצם בערך, הפעילות שלנו כבר למעלה משלוש וחצי שנים, פעילות של עשייה ענפה וקירוב לבבות, ואנחנו משתדלים לעשות הכי טוב שאנחנו יכולים. חזרת בתשובה לפני 3 שנים, ובין היתר יחד עם הפייסבוק? או זה קשור? דרך הפייסבוק או זה לא קשור? זה בערך פחות או יותר. אני במקור איש שמאוד מחובר לנושא של אינטרנט מחשבים. אני התחלתי תהליך התשובה שלי לפני בערך כ3 שנים. רגע, אז אתה אפשר לומר שאתה, וזה באמת משהו היסטורי, אתה הראשון כנראה בעולם שחזר בתשובה בגלל הפייסבוק. לא, לזכותה של אשתי, שכל מה ששלי שלה, היא בעצם זאת שקרבה אותי ליהדות ולמסורת. אני פשוט מהמקום שלי, מהמקום שאני מכיר אותו כל כך טוב, שזה נושא של אינטרנט ומחשבים, כן. ונושא של חיבור בין אישי, במהלך העבר שלי, העבר התעסוקתי שלי, אז לקחתי את הכלי הזה, שאני כל כך מכיר אותו טוב, ובעצם מה שרציתי לעשות, הנקודה האמיתית היא באמת לחשוף את היהדות לכלל עם ישראל. ופתחת קבוצה שקוראים לו השם הוא המלך, כשאני מניח שלא חשבת אמרת איזה 300, 400 לייקים, עוד איזה, אבל זה לא יאמן, זה הגיע למאות אלפי לייקים, שזה מטורף. האמת שמה שמאוד יפה זה שבאמת לא חיפשנו את הלייקים. המטרה הייתה באמת להעביר תכנים של יהדות ברמה, בעצם מחשבת ישראל. כן. והיינו באמת מפרסמים בהתחלה סרטונים של הרב פנגר, הרב זמיר כהן, היו שאנשים באמת היו חשופים אליהם. ולאט לאט ראינו שאנשים מאוד צמאים לדבר הזה ומאוד מתחברים, אז עם הזמן ועם השנים אנחנו קצת השתדרגנו מבחינת מחשבת ישראל, ניסינו להביא גם כתיבה יוצרת, כתיבה של חברים בקבוצה, כי אני חושב שבאמת החיזוק הוא באמת לחבר את כולם באיזו נקודה כזאת, הרי תשובה זה משהו שמאוד מחבר, מאוד מדבק אחד את השני. כן. ככה אני דוחה מצד התפיסה שלי, וכשרואים אחד שהוא מתחבר לזה, זה גם מעניין אותו, הוא גם מתחבר, ובואו שבנינו איזה פספס כזה, שבאמת היום אני רק באמת מודה לקדוש ברוך הוא על הזכות הזאת לעשות את זה. יפה. אני חושב על זה, 200, קראו לו 200,000 לייקים, כל רשת בעולם, כל קוקה קולה הייתה משלמת על כל יש לך פה מאגר אדיר של אנשים. כן, פעם השתעשעתי במחשבה הזאת, הייתי יכול לעשות את זה נניח לחברת קוקה קולה, או חברה תקשורת אחרת. לא בטוח שהייתי מצליח. התפיסה האמיתית שלי אומרת שאני בכל מקרה, יש לי את המוצר הכי טוב בעולם, וזה יהדות. אם נחשוב טוב, נבין שיהדות היא לא קשורה לא לאופנה ולא לעונות, והדרישה אליה רק עולה ועולה. ואנחנו בעצם ההוכחה, זאת אומרת, הדף עצמו הוא בעצם ההוכחה לכך. כן. תגיד לי, אתה רואה אנשים, מאיפה מאיפה הלייקים? אתה רואה אנשים שהתקרבו בזכות הקליק הזה על הפייסבוק? בהחלט. אני בכל מקרה, מעבר לפרסומים שאנחנו מפרסמים,
אני עובד בצורה של קשר אישי. זאת אומרת, אני גם בעצם מאוד מחובר לקהילה הזאת, ברמה האישית. אני בקשר יומיומי עם הרבה מאוד אנשים, כל אחד והסיפורים האישיים שלו, המופלאים שלו, הקשיים שלו. אני חשוב מאוד לציין, אני לא מנסה להחזיר בתשובה, מי שככה יעבור על הדף כזה. אבל אנשים, כמה אנשים חזרו בתשובה בעקבות הקבוצה שלך? אני יכול לתת קצת פעילות שעשינו ככה. אני יכול להגיד לך ש130 בנות על ידי פעילות שעשינו נכנסו למדרשיות. וואו. אתה יודע, זה עם פעולות המשך שעשינו אחר כך. אבל שבאמת החשיפה היא מאוד גדולה, כי היום, אני אומר את זה לצערי, אבל חייבים להגיד באמת לצערנו, שהממוצע של ישראלי שגולש בפייסבוק הוא 11.1 שעות. מהטובים, אנחנו מהמובילים בעולם, אולי המקום הראשון השני בעולם, אני חושב. אני לא יודע, אין לי כל כך מדד. אני לא מחפש טייטלים. אני מחפש עוד יהודי שילמד מה זה יהדות, כי אני חושב כל הכבוד, תשמע, רבותיי, האיש הזה, אתה בלי שאתה רוצה ובלי כוונה, אתה עומד להיות, אתה מתחרה גדול בכל הרב אמנון יצחק וכאלה, אתה הולך להיות גדול למחזירים בתשובה בעולם. אני ממש לא מחפש מתחרה, אם כבר אני אנצל את הבמה הזאת, ברשותך, אני דווקא קורא לכל הארגונים האלה, לנסות להבין מה זה המדיה החברתית היום. כי הקהל יעד שלנו, שכל כך הרבה משקיעים, כל כך הרבה כספים ומשקיעים באמת לקרוא להם, הם פשוט נמצאים במקום אחד. וזה המדיה החברתית. ואני קורא מפה באמת לאנשים שנסו לנסות להבין ולנסות להיכנס לעניין הזה ברמה כזו או אחרת, כי שם אנחנו צריכים אותם. ברור. השם הוא המלך, כנסו לפייסבוק שם, תעשו לייק ואולי אפילו הוא יגיע למקום הראשון. קיבלת כבר פניות מפייסבוק, ממרק צוקרברג הבעלים וכאלה, או שעוד לא? לא, לצערי. אבל אתה יודע, הכל סייעתא דשמיא, אני באמת, כל הפעילות שאנחנו עושים זה באמת עזרה מהקדוש ברוך הוא. קרוב ל-200,000 אנשים בקבוצה שלך, הקבוצה הגדולה ביותר בארץ, בטוח בפייסבוק. שמואל שפירא, מנהל את הדף, השם הוא המלך, כל הכבוד לך. שרנו. באמת, תזכה למצוות, תודה רבה לך. ביי ביי, תודה רבה.